טוב, אז חשבתי שיהיה נחמד אם נסביר בצורה יצירתית וברורה את תולדות העיתונות בארץ ישראל, לפחות מה שקראתי עד כה. אז, ניצני העיתונות בעברית בתקופה העותומנית. אופס, לא קשור לפה. אוקיי. אז העיתונים הראשונים בארץ ישראל צמחו בתקופה העותמנית, במקביל לצמיחתם של העיתונים העבריים במזרח אירופה. את בית הדפוס העברי הראשון בירושלים הקים ישראל בק ב-1841. הבעיה היא שבמשך 20 שנה היה לבחור מונופול בעיר. בק השתייך לזרם החסידי, כפי שאתם רואים, מה שהיה מיעוט קטן ביישוב היהודי הישן בירושלים. ועכשיו, לקבוצת מיעוט חסידית בעיר היה מכשיר יעיל להעברת מסרים ולהשפעה על דעת הקהל. אוי, לא. ואילו, לבני קבוצת הרוב היהודית בעיר לא היה בדפוס. אז באו יואל משה סולומון ומיכאל הכהן, שאליהם אחר כך הצטרף גם יחיאל בריל, או איך שזה לא יהיה, והם הקימו את בית הדפוס החדש בירושלים. כמובן שבק התעצבן וטען שרבני העיר הסמיכו רק אותו להתעסק בדפוס. אבל למי אכפת? בבית הדפוס המתחרה הודפס כעבור זמן קצר העיתון העברי הראשון בירושלים, הלבנון. וואו, כמובן שהוא ייצג בעיקרו את עמדת הרוב בירושלים, בניגוד לעמדה החסידית. היה בו דברים על ארץ ישראל, היו בו דברים על מדע והלכה, ממש היו פה הרבה דברים. כחצי שנה אחרי זה הופיע היריחון המתחרה של בק, חבצלת. ואחר כך התחרו באותה שנה שני העיתונים, עד שהשלטונות האוטומנים באו וסגרו אותם בטענה שאין להם רישיון. למה? מישהו הלשין שהעיתון הלבנון פרסם תוכן אנטי-אוטומני. מעניין מי זה היה. אולי זה היה בק. ויחד איתו נסגר חבצלת. כנראה כי פשוט פקידי הממשל כבר היו שם, ולקחו את סגירת העיתונים כהוראה גורפת לכולם. טוב, אז מה היה לנו עד עכשיו? ציר זמן. 1841, בית הדפוס העברי הראשון בירושלים בראשות בק, מייצגת מיעוט החסידים בעיר, מונופול. 1860 בערך, בית דפוס חדש מוקם בירושלים בראשות שלושה אנשים שהם לא חסידים. זמן קצר אחר כך, הוצאת העיתון העברי הראשון בירושלים, הלבנון. וכחצי שנה לאחר הוצאת הלבנון, הוצאת היריחון המתחרה, חבצלת. יחיאל הזה ניסה להוציא רישיון, ולא ממש הצליח, כן? זה שהיה אחד מכותבי הלבנון, ואז הוא ניסה את מזלו באירופה עם העיתון הלבנון, ולא ממש הצליח. לבינתיים, ב-1870, הופיע שוב עיתון חבצלת בירושלים. ההוצאה לאור המחודשת של חבצלת קשורה גם להופעתו של אליעזר בן יהודה. שחשב שהעיתונים שעושים שימוש בשפה העברית מטעמים אידיאולוגיים ומכירים בחיונותה של השפה להגדרת הקבוצה היהודית כלאום. איזה איש עם חזון. בשנת 1881 היגר בן יהודה לארץ ישראל והחל לעבוד בעיתון חבצלת. הוא הפך את העיתון לקל לקריאה והוא דיבר על זה שהוא רוצה שהיהודים יאגרו לארץ ישראל וזה. ב-1884 עזב בן יהודה את עיתון חבצלת והוא הקים עיתון משלו, שהוא קרא לו הצבי, שיצא לאור בדרך כלל כשבועון. אחר כך הוא שינה את שמו לאור או להשקפה עקב בעיות רישוי או שהוא פשוט לא היה ממש סגור על עצמו. עיתוניו של בן יהודה נתפסו כאופוזיציה חריפה למנגנון החלוקה. פעם היהודים בארץ קיבלו כסף מארצות הברית, כן? והכסף הזה חולק לאנשים של היישוב היהודי הישן, ואתם יודעים, בן יהודה מחל זה. אז הם לא ממש אהבו אותו. הוא הותקף קשות בעיתון חבצלת, זה שהיה העיתון שלו פעם, והוא חרם באותם ימים, ובני משפחתו סבלו מבידוד חברתי. אאוץ'. הוא רצה להביא סגנון חדש, סגנון שיחה פשוטה, חיה, סגנון של שני בשר ודם פשוטים המשוחחים איש את רעהו אודות עניינים פשוטים, אודות ענייני העולם הזה. סגנון בני אדם מעולם המעשה, המדברים בלשון בני אדם ולא בלשון מלאכים ונביאים. וככה הוא התחיל בחידושי הלשון, דבר שעורר הרבה התנגדויות. אחרי 20 שנה, לאחר שייסד את הצבי, הוא התחיל להוציא אותו כיומון, ואימן דפוסים עיתונאיים, מודרניים כאלה. והוא גם צירף את הבן שלו לעיתון, איתמר בן אבי. אבי, כן? אליעזר בן יהודה. כי לא היה הרבה סופרים בארץ וכי אף אחד לא ממש סבל אותו. טוב, אז לסיכום, מאפייני העיתונות בתקופת השלטון העותמנית. אז היא הייתה בעיקר אידיאולוגית.
היא הייתה בבעלות פרטית, ועסקים קטנים שנדרשו לקיים את עצמם ולהביא פרנסה ליזמים. בהצלחה!